שלום תושבי האגוז והכפר ושאר התושבים בקריית אונו. יום חג לנו היום. היום אנחנו מתחילים את תהליך ההפרדה לשני פחים, ובשמו המקצועי הפרדה לשני זרמים. שמי חן טנא ואני מרכז הפרויקט מטעם עיריית קריית אונו, והגופים המבצעים את התהליך, אגף שפע, איכות הסביבה ומחלקת התברואה. בחודש האחרון הילה, יניב ואני ביקרנו בבתים של רחובות הכפר ושל האגוז, והדרכנו כל משפחה על תהליך ההפרדה. כל משפחה קיבלה עלון הדרכה מפורט, כולל שאלות ותשובות, ואת הפח האישי שישמש את הפסולת האורגנית הרטובה. את העלון ניתן גם לראות באתר העירייה. ועכשיו, לפני שאנחנו מתחילים, מספר טיפים ודגשים כדי שבאמת נהיה חלוצים ונעשה רווחה גדולה לקריית אונו ולסביבה כולה. מה זאת פסולת אורגנית? כפי שכתבנו, שאריות מזון ללא אריזה, קליפות ביצים, שקיות תה, קפה, קליפות של פירות וירקות, אפילו נייר טישו, אבל לבן, גפרורים, אוכל מבושל, מוצרי בשר, מוצרי חלב, דובר על המוצרי חלב עצמם ללא האריזות שבעיקרם הם פלסטיק, לחם ומוצרי קמח, פרחים וצמחים. כל אלו הינם פסולת אורגנית. אם אנחנו לא בטוחים האם מדובר בפסולת אורגנית, עדיף שתשימו את הפסולת הזאת בפחים הרגילים, לא בפחים המיועדים לפסולת אורגנית רטובה. הפסולת האורגנית הרטובה צריכה להכיל אך ורק חומרים אורגניים. בני המשפחה שימו לאכול. נשארו מעט עגבניות, נפונים, קליפות ביצים, עצמות, אורז, קליפות של תפוזים, המשקע של קפה שחור, מישהו שתה פה כוס תה. כל אלו הינם פסולת אורגנית. גם הפרחים האלו, היפים שמוסיפים אור, ברגע שינבלו, יהיו פסולת אורגנית. אריזת המעדן שהילד אכל איננה פסולת אורגנית. גם חומר האריזה לשקית התה איננו חומר אורגני. איך נטפל בפסולת האורגנית בתוך הבית? כל אחת ואחד ימצאו את הדרך הנכונה לגביהם. אני עכשיו אדגים איך זה נעשה אצלי בבית. לוקחים את אותם קליפות של תפוז ומעבירים אותם לתוך מיכל שנמצא בתוך קיור. כאשר מתמלא המיכל, אנחנו נעביר אותו למיכל הפלסטיק האישי שכל משפחה קיבלה, ונכניס את הפסולת האורגנית הרטובה. מי שרוצה יעשה זאת עם שקית ניילון. העיקר שהפסולת האורגנית שנכנסת לשקית הניילון תהיה פסולת אורגנית טהורה, בלי פלסטיקים, בלי ברזלים, בלי שאריות של סכו"ם, בלי ניירות כסף, פסולת אורגנית טהורה. אין חובה להשתמש בפח זה. אם הפח לא מספיק אפשר להשתמש בפח אחר או להכניס את הפסולת האורגנית לשקית ניילון גדולה. העיקר שישמר הניקיון והסדר בבניין, והעיקר כמובן שהפסולת האורגנית תהיה טהורה ונקייה, בלי פלסטיקים ובלי חומרים אחרים שאינם אורגניים. אנחנו ממשיכים. אנחנו נמצאים ברחוב הכפר, בחדר השפעה של אחד הבניינים שמתחיל את תהליך ההפרדה. הפרדנו, ואת אותה פסולת אורגנית רטובה אנחנו מובילים בדלי הזה עם שקית ניילון או בלי שקית ניילון, איך שנרצה. העיקר שמה שיכיל פה את התוכן יהיה פסולת אורגנית רטובה נקייה. כאשר אנחנו מצלמים את הסרט, הפחים אינם מסומנים עדיין, אבל אם רואי הצלם מצלם, המדבקה הקטנה שנמצאת על הפח הקטן, אותה מדבקה תהיה גם בגודל כמובן מתאים על כל פח השפעה, וכך כל תושב ידע אילו פחים מיועדים לפסולת אורגנית רטובה, אלו להשפעה היבשה או השפעה הרגילה שאינה פסולת אורגנית רטובה, ואלו מכלים ימשיכו להיות למטרת מחזור, כחול לנייר, צהוב לפלסטיק. שכנים ותושבים יקרים, כמות הפסולת האורגנית מהווה כ-40% משך הפסולת הכללי של כל בית במדינת ישראל. על ידי כך שאנחנו ניקח את הזרם של הפסולת האורגנית ונמחזר אותה ונהפוך אותו לדשן שיצמיח לנו פרחים יפים ופירות וירקות, היטבנו עם הסביבה. כיום במדינת ישראל כמות ההשפעה המושלכת, המוטמנת, שווה בגודלה בנפחה ל-100 מגדלי עזריאלי. אין לנו מקום באדמה לקבור 100 מגדלי עזריאלי של השפעה. זהו. צעד קטן ופשוט של הפרדת השפעה, לשים את זה פה, לשים את זה שם. צעד גדול, משמעותי וערכי להגנת הסביבה, בה אנו חיים. סיסמתנו בקריית אונו הינה נפריד, נמחזר, נרוויח. ובאמת הרווח הגדול הוא קודם כל לקופת העיר, שתשלם פחות על השפעה שמועברת להטמנה,
כי באמת נעביר פחות השפעה להטמנה שמזיקה על הסביבה. אבל עיקר רווח הוא לנו כבני אדם. נרגיש טוב עם עצמנו. רחובות האגוז והכפר, אתם הראשונים. בקרוב כל העיר תעבור להפרדה. עיר שתהיה טובה לסביבה ולקהילה, תהיה העיר הכי טובה בסביבה. וזה תלוי רק בנו. ולסיום נזכור, נפריד, נמחזר ונרוויח. תודה רבה.